תדע לך, בדרך כלל, כשאתה עושה מפואר, אז אתה, יש לך קצת חשש של גיא וגם כן. זה מה שהוא רוצה להגיד, זה הרוח השולחן הבין. הרוח השולחן טען, שכשאתה עושה כתבה בזהב או מכסף, פירוש הדבר שאתה כאילו מתגדר בזה. אז יוצא שאתה עושה את הטלית לתפילה לזה, אז באמת אתה כאילו... והעיקר הוא להתעטף. אתה מזיק לטלית. לחשיבות של הטלית, אז יכול להיות שאתה פותר אותה מציצית. אני גם, אני מניח, אני מריח כאילו שהוא לא אהב את זה, כי זה... המטרה של זה, זה לא רק לשם שמיים. לא אצל כל אחד זה לשם שמיים. זה שאנחנו שמים את הטלית על הראש, זה כי אנחנו רוצים שיהיה לנו מספיק כובעים לתפילה. למה אנחנו שמים את הטלית על הראש? בגלל יראת שמיים, כתוב בגלל שזה סגולה ליראת שמיים. מה? שתי כובעים? כיסוי ראש מלא מטלית זה לא בגלל שתי כובעים, אלא בגלל יראת שמיים. כתוב למעלה. כן. שכנו אור למדנו למעלה, שצריך לעשות. כי אצל כל האלה אין להם את זה הרי. אצל התימנים, אצל המון, הם ממש מתעטפים ככה, אין שום מצב אולי לראש בכלל. אצלהם. הם ממש... לא, זה הטלית המודרנית, שזה לא יוצא מדי חובה בה. כן, זה בכלל. זה לנו לדבר. יש לה שמוך רק מהכונים שאפשר לעשות משהו בסדר כסף וגם בצעם שדבר משבר עליו מסביר שאין אחרי בין משי ובין התשובה בזה בכסף יש לך... ברגע שאתה החשבת את החלק העליון, אז מה ההבדל אם החשבת את זה בכסף? זה לא נכון. מי שכותב את זה, הוא לא שם לב אולי לנקודה הזאת שיש... הוא לשם שמיים הכל, אז הוא חשב שרק זה... שהתרה היא רק לשם שמיים. זה נכון אצל רוב הציבור, אבל זה יכול להיות, אבל ארוך השולחן היה כנראה פרקטי יותר. הוא יאמין שיש כאלה שאצלם זה גם כן הקישוט, הם לוקחים את זה כקישוט. אז הוא חושש מאוד שאם עושים את זה כקישוט, זה כבר הופך להיות מחליף את המטרה של הציצית. מותר להחליף, אפילו אם לא נקרא טלית עד שלא ירוש האלה רק באופן שמצא עליהם למצווה, כתב, שמותר להפוך את הטלית, אתה לא חייב לבוש את זה. נפקא מינה ככה, אם בטעות לבשת את הטלית הפוך, אם אתה חייב להחליף את זה. אולי כן, בגלל שכתוב שאתה בתחור המצריך, זאת אומרת, כתוב שאתה בגד, חייבים להפוך. אם לבשת בטעות בגד הפוך, צריך להחליף. בגלל הכבוד, למדנו למעלה, בנבושים. אז מצד זה צריך להחליף, לא מצד הדין הטלית. אז לכן אם הורדת את הראש, את התרה, אז לא יודעים, אתה יכול להחליף את זה. כן, קדימה. עכשיו, נמשיך הלאה, זה מה שדיברנו, עכשיו י"א. סודר על הצוואר, זה הקביעה. אין בחוד אימן, אינו יודעים. אני קורא לה בערבי שי, וכן בוקה, שהיו נותנים בסולד על כתפיהם פטורים. למה? אף שהיה מחזיק אותה החתיכה כאמה או אמתיים. זה מה ש... על המלאכים יש את הבגד הזה, מה שדיברנו פעם על ה... על הבגד, המלאכים, אומנם זה לא כל כך גדול, הצווארון של מלאכים ראיתם פעם מסתובבים בתמונות. זה נופל על החום, זה נמצא על הגבגב. יש לי פסוק משהו מבואו של הקטן, בלי למחי פטורים, מים בלי ערב אחר. זה
אני חושב שהיה כדאי לראות פה כבר בלוחה, וזה גם את ה-26 ו-27. איזה לוחה, אלוהים כפי נשואים? לא. קודם, סודר שנותנים, בעמוד הקודם. לא, וגם בסוף אני רואה שהוא קודם מה שהרב אומר. שכבר אומר, כן, יראה שמיים כן יעשה קרן אחת עגולה. זה לא המצאה מה שהרב אמר שפעם עשו. מה? אבל בסוף, לא נפלא, זה קרה לקרוא את זה, רב. אז אולי מתחיל בלא שיהיו עגולות, תביאו עליו שלא יהיו עגולות, צריך עיון עד כמה נקרא בשם עגולות, אין סברה לומר שזה משהו שיעגל אותו שפיץ, זה כבר נקרא, אז לא ידעתי פרקבה וגרבה מזבח, כן, או בגזר פרקזה התקשר, אבל פחות מטפח או פרקזה התקשר. לכן, לפי זה אפשר להגיד שהציציות שלנו אין להם שום בעיה, כי זה בוודאי שפחות מכזה. עכשיו בואו נראה למטה, סודר שנותנים לו, בסוף, ראיתם גם את העגולות, זה גם חשוב. מה שדיברנו לפני רגע, בקשר לטלית הקטן, אז אפשר לי קצת להיות רגוע יותר. ראיתם את הביאור הלוחה? לא שיהיו עגולות, כדאי שתסתכלו את הביאור הלוחה של העגולות. כן, אני יודע, קראנו גם את הזה שלו. מה? 23 קראנו. פה יותר טוב, כאן הוא מזכיר לפחות. מידות פחות מטפח וכזה התקשר. טוב, איזה חלק, איזה משנבור, איזה ביר הלוחה? לא, זה סדר שלנו, זה סדר שלנו, פעמים יש מדבר, בטעם הזה, פתרו את יוסי, נחמיר כן אחד עגול, שאלה ככה, בוא נראה, שם מדברים כיוון שקרה, אבל פה מדברים משהו ברובו, זה לא הקפיע בכלל, הקפיע זה על הגרון, על הראש ועל הגרון. לא בשביל הגרון שקפיע. על הראש והגרון, מה זה קפיע? אתה לוקח את הסברטוט הזה, מכסה את הראש, וקח את הגרון, אבל לא יותר. פה מדברים שזה נופל על הגב גם כן. בסדר, אז גם אם אנחנו... זה מגיע לבגד של מלאכים. אם אנחנו נראה לפי הנשים שגבשות את השל הזה, או הספרדיות, אז זה גם נופל על ה... הם גם... אני יודע מה הרב. טוב. לא, אני מדבר על הכפייה. הכפייה לא יורד על הגב בכלל, רק על... נכון. כפייה הוא ככה, הוא סוגר את זה, נכון, כפייה. אני לא יודע למה, לא מבין למה דיברו על הכפייה לעשות את הגול, שכדאי לעשות הגול. אני לא, כרגע לא רואה שום סיבה. ככה אני זוכר שהיו כאלה שהחמירו ועשו את זה הגול, לא מבין למה. כרגע, לפי מה שלמדנו פה, אין איזה טעם. אף אחד לא חלק על זה. כל השאלה כאן... רגע, למה רבו נותן להמשיך רגע לקרוא? הוא כותב, לכן, אף שרוב היום הוא מביאה על הגוף, אני לא יודע איזה בגד זה, בסדר, זה לא כפייה. בגלל שזה הולך על הגוף. אני מדבר על כפייה, כפייה אף פעם זה לא הולך על הכתף. כפייה אף פעם לא הולך על הכתף, כפייה זה הולך רק על הצוואר, מקסימום. על הראש ועל הצוואר, ככה. פה זה משהו אחר לגמרי, פה זה כמו... בסדר, אבל תקן פה בהמשך. ולפי זה, נראה, במקומותינו מתפשט מחדש גם כן לעלות כמין חתיכה גדולה של עמה ויותר על הכתפיים. לא, זה על הכתפיים. בסדר, אז זאת אומרת, זה כן סוג של בד שיורד. לא מעניין אותי, זה היום אין בגד כזה, רק לנשים. יש להם טוניקות, אני יודע מה זה שם, כל בולרו. כלומר, זה יש העלאה ויש, מה? ויש כסות. זה נקרא, אם הוא לא, אם זה לא, זה נעשה, הוא רוצה להגיד שזה לא נקרא על ה... אם עיקר הבגד נעשה בשביל הראש, אז מה שנופל על הכתף זה כאילו, זה תפל, זה לא עיקר. זה חידוש גדול, כי השאלה מה, למה לומשים את זה? בשביל מה לשים את הבד, להוסיף עוד כמה מטרים בד שם? אולי כסף, אולי תרחה, לא יודע למה, לא עושים את זה סתם ככה. טוב, כמו שאני לא ראיתי את הבגד, אני לא יודע מה מדובר. אין לנו את הבגד הזה. זה נגיע אליי לבגד של מלאכים. אבל זה לא, אין לזה אמה. ראית פעם, לפחות בתמונות, אני מניח שראיתם במלאכים. כן, אבל גם על זה יש את זה, נו, הרב. גברים לא, בסדר, אוקיי, גברים לא.
דברים לא ראיתי שלובשים בזהב, אנשים כן. בסדר, הם לא חייבות בזיזית. לא חייבות בזיזית, בסדר, לא, הצבגת. אז אבל זה... בגלל שאני לא מרגיש טוב, אני מסתובב בבית ואני רוצה את הדבר הזה שיחמם אותי, כי קר לי נורא. זה כן יורד על ה... אז מה יש? זה ידוע, זה שאלה. של האישה, זה גם כן פתור. בסדר. אבל אני מדמיין בגד כזה. אני לא מדמיין להספיד בגלל שאני לא ראיתי בגד כזה בפועל, לא אצל הערבים ולא אצל הגויים ולא אצלנו. אז זה לא מעניין אותי. גם זה של המלאכים, אני לא מתאר לעצמי שיש שם, תלוי רק לפי קיצור של הנרוך אולי, שהוא טוען ש-30 סנטימטר זה מראה בסיסית. 30 סנטימטר. 60 על 30 לפי דעתו, משהו כזה. יש לחשוש לפי, זאת אומרת, לפי דעתו, ב-30 סנטימטר יש כבר לחשוש שזה חיה בסיסית. והצעיפים, יש לך שטיפים של 30 סנטימטר. אבל זה עוד פעם על הגרון. צעיפים של 30 סנטימטר אתה יכול להשיג. בדרך כלל זה לא 30 סנטימטר, זה הרבה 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 פחות. פשוט הראש. בוא נשמע כמה לרגור בהם. אני רוצה לעשות לך מדהים. אבל לא ראיתי את זה, אני לא מוצא טעם לעסוק בדבר שאני ידידי לא צעיר ולא ראיתי בימי חיי דבר כזה. היה פעם, ודאי. בוא, נמשיך הלאה. 26 הוא מעניין. תאותות שאנו מבקשים לשלט יום בצד ולא לצורך נאמן. תופעה בקורת שירים, שאותם שמבקשים עליהם הוא לפי שיטת התוסוס, שלמה שהיא תופעה סיטואשן, שנהנה בפשוטה מחייב בצצים. למעשה, השורת שלך היא שורת, בגרמן, ראש לא בבקשו. אז נשאר צורפים. אך נהנה מטור מציצית, יעוד נקשה. שמה ראי, כבוצות שלנו לא נהנים מהכבר, לא בחמה נחמה ולא בלמה מפגשנו מהגשמיים. ותראה שצריך לומר, כמו שאתה אומר לך במשה, שגם הגישה ושם כבוד מחייבת מציצית. אוקיי, ובחורף, יש לנו ראש אני לא הבנתי 26, רב, אני לא הבנתי מה כתוב פה, זה נראה לי כפיר. שיהיה גדולה מאוד, שואל למה בגד שלנו חייב, זה לא בגד. הטלית קטן שלנו. אם אנחנו נזמור שאין, שאני לא... הטלית קטן שלנו, אפילו הטלית הגדול שלנו, לא שלא כלום. ואתה לובש אותו רק כשם מצווה ולא יותר. אומר, למה זה בגד? אתה לובש את זה רק כשם מצווה, זה לא בגד. לא, בחורף, אני מחמם בטלס קוטן לא חושב. לא, כשאני יוצא חוצה. בטלס קוטן רק בקיץ מפריע, בחורף הוא כמעט לא תורם, רק בקיץ הוא מפריע. נו, אז מה כתוב פה? הוא שואל למה, למה מברכים על הטלית קטן, הרי זה לא בגד. אין לך נהנה מלבישה כלום, זה לא מעניין אותך בכלל, זה רק מעניין אותך בגלל המצווה, באמת הוא לא. אז הוא רוצה לחדש כלל ולומר שכיוון שזה לכבוד המצווה, לכבוד המצווה זה כאילו לכבוד האדם, אז זה גם בגד שלובשים אותו לכבוד זה גם נקרא בגד. אבל בגד שלובשים למצווה, אני צריך להם ליהנות איתו, זה רק לא, תראה, כשאדם לובש בגד, יש בגדים שהם קישוט, יותר קישוט. כמו שנשים יש להם בגדים יפים ולא בשביל להתחמם או משהו, אלא רק לראות נורמלי או יפה. להתייפות בהם, בגדים של להתייפות בהם ולא... זה גם נקרא בגד. למה דווקא בגד להתחמם? למה אני לובש טלית קטן? רק בגלל המצווה. כן,
כי יש מצווה ליצור בגד, שהבגד הזה נהיה חייב בארבע כנפות. אבל הבגד שהוא שואל לו בסוף, אתה לא נהנה ממנו בכלל, אתה לובש אותו נטו לשם מצווה. כמובן שאתה לובש אותו נטו לשם מצווה, איזה מין בגד? זה בגד שלובשים אותו רק לשם מצווה, אז למה זה בגד? בגד צריך להיות מלבוש, זה לא מלבוש. מתרץ? זה לובש משהו מתחת לחולצה, זה כבוד, או שהמצווה זה כבוד? המצווה זה כבוד. כמו ש... רוצה לטעון ככה, כמו שנשים לובשות הרבה פעמים בגדים שלא בגלל החום ולא בגלל הקורר, אלא בגלל היופי שבדבר, להתקשט. אז זה גם כן נקרא בגד, גם זה נקרא בגד, אתה רוצה להתקשט לשם המצווה, זה נקרא, זה כאילו... אתה לובש את זה בתור מלבוש, אתה לובש את זה בכאילו זה היה מלבוש. כמובן, עושה את זה. לא, השאלה היא שאלה צודקת, מאוד צודקת. התשובה היא מאוד חוקה. מאוד מאוד חוקה, זה לא דומה בכלל לאישה שלובשת בגד כהתקשרות, זה בגד. זה בגד של קישוט. תכשיט זה גם בגד. נכון, אתה יוצא... לא, זה רק נטו נטו לשם מצווה. בדרך כלל, בחורף יש לך שזה קצת יותר חם. אז איך אתה התגטל? בקיץ רק מפריע. בקיץ, במאזגן, הרבה פעמים, צריך דיסמבר של התליק הגנה נגד הקור מהמאזגן. לא, אני רציני, כך אני עושה. בשביל זה זה חשוב. בכלל, כל כך קר מהמאזגן. נמשיך, לפחות נגמור קצת את העניין. 27, יש מתלתף, מצדים, תודה בשביל הכלם, אומרים שאין לך היה בציצור. שזו דרך העבר, בתור לא היה בציצור, אלא רק בדרך מרבוש, או אינטר. ויש אומרים שגם בדרך העבר, ותאילו אם... התאית שלנו זה גם כרק דרך על ה... תור מציע, תוך תור בגד, שער ארבע חפוף, תודה בציצור. בחיוב בין אהבה לבישה, כתב אלה ושחר, שהגרמים בכך הם שאם הגוף מחזיק את הבגד נקרא לאישה, אבל אין אם הבגד תפוס בגוף, אלא רק מונח עליו כמו סדין שמתחסר בו בשביבה או בשביבה שהראשו נחשב לאהבה. אני לא מסכים. טיפה על הראש זה לבוש. קודם כל צריך לעשות סדר, הרב. מה זה, יש לנו פה העלאה, יש לנו פה לבישה. בדיוק. אז מה הוא אומר? הוא רוצה להגדיר את ההגדרה ככה. הרב שטיינמן אומר פה משהו מעניין. שאם, כאילו, מה? חולצה, סוודר, הגוף מחזיק את זה. נו, מה לא? מה לא, כשהסדין זה לא הגוף מחזיק את זה, אתה סתם... זה רק סתם מכסה אותך. אני חושב כסור, יש סתם. זה לא בעצם ניסוי, זה לא, לא יודע, לא דיבר אליי החלק של הרב שטיינמן. אני אגיד לך מה ש... אני חשבתי מלבוש, מה שאדם הולך איתו ברחוב זה מלבוש, מה שאדם הוא יושן איתו, זה נקרא, לא, אם לקח אדם סדין של מיטה ולהתלבש את זה, להתכסף את זה. זה לא מלבוש. אני אגיד לרב משהו. יש, אנחנו רגילים למלבושים שלנו, אבל מי שהולך להתנחלויות, יש שם הרבה חבר'ה שלובשים שום ידי כדברים, עם רבי דאמון אני מתכוון. כל הנוער הגבעות האלה בחורף לובשים כל מיני דברים מאוד משונים. זה לא מה שאנחנו לובשים שאנחנו רגילים. אז לפי מה שהוא אומר פה, אצלהם זה כזה, ראיתי את זה, זה כזה מ... בסדר, גוף מחזיק את זה. לא משנה, מה זה... כיפר אומר זה רק על אוהל, כי לא מקובל על הלב כולה. הדוגמה של כיפר זה... הראש לא מחזיק את הכיפר. מה אומרים שם? הראש לא מחזיק את הכיפר? לא יודע מה עוד, לא הבנתי. למה אני אנסה להסביר דבר שאני לא מרגיש שזה מדבר אליי?
לא מצליח להסביר את זה. מלבוש זה דבר שרגילים לגוש אותו בכבוד וזהו. סדין, מי מתנתן בסדין? זה, זה רק כשאין לך מה לעשות בגד או משהו חל לך וחורף. כשאתה רוצה פעם אחת, זה חריג, זה לא, זה לא, זה לא חלק מהמערכת הלבושים. ולכן תלית קטן לא אכפת לי כל כך. כי זה חלק מהמערכת שלנו. אחרי שזה הפך להיות חלק מהמצווה, זה, זה המערכת הבגדים שלנו, זה צורה של, זה צורה של בגד שלנו. מניין שצריך להיות לחמם אותי. זה, זה בגד, כך לובשים. דבר קבוע שהאדם מתעטף איתו. אז אם ככה, כל הספקות פה של סדין של זה, זה לא מתחיל כאילו. זה לא מתחיל בכלל. נכון, ככה אני הבנתי, שזה תלוי במהות של התפקיד של החפץ הזה. לכן כיפה אצלי ברור שזה בגד. בשלב הבא, בשבוע הבא ממשיכים את כל הספציפית, איך עושים את החוטים והכל? בהחלט. כן, זה יכול להיות מעניין? פורגן, יש רק כאן במספר 2, זה מאוד מאוד חשוב, אני ראיתי את זה בעיניי. הביאו אותי פעם לראות, רצו ממני גם כן את חוות דעת פעם. כשהייתי צעיר, אז היו כאלה שהראו לי כל מיני דברים, רצו לקבל הסכמה ממני. לקחו אותי פעם אחת למטביעה של ציצית, בגלל השאלה הזו של הפורגן. אני די מתרשם שזה לא כלום. אני אסביר, אתם לא ראיתם, אני אסביר לכם, אני ראיתי. אני מבין מה שכתוב פה, כי אני ראיתי את זה בעיניי. הייתי במטביעה, במקם, מטביעה של איך שטובים את החוטי הציצית. אני רוצה לספר לכם על זה, בעזרת השם ביום ראשון. מי רוצה השם? טוב, אז נשאיר את הסף, זה ייקח לנו כאן, אז מה נשאיר את זה? הבגדים, לדעתי זה הבגד. על הפרק, זה אני צריך לדבר על הפרק. אתם אומרים שאין לכם פרק, אז תאמינו לי, אני צריך להראות לכם מה הבעיה בפרק. למה הגול שלהם לא מוצא חן בעיניי? הכל מתחבב ביחד, בעזרת השם. יום ראשון נלמד מזה, בלי נדר.